יום הולדת של סבא דני. אני מצלמת אתכם בזה. בווידאו אני רוצה. אני עושה קליפ. אייל. איילי. אתה רוצה לצלם אותי? איפה? כאן אתה לוחץ. כן, אתה לוחץ כאן. אתה לוחץ. זה לא להזכיר בהם. יום הולדת של סבא דני. כן. אהוד. הנה בואי תראו, אבל זה בווידאו. נילי זה בווידאו. אני מצלמת בווידאו. תחזיק אותו, תצטלם עם מיד. הוא בווידאו. בוא, תסתכל למצלמה. שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. מזל טוב. לא, זה בווידאו. כן. רותי, אמרת מזל טוב כמו דני? למה? אמרתי לו בבית. לא, עוד פעם. עוד פעם. אני רוצה אצלם, לצלם אותה מהר. זה בווידאו, אני מצלמת אתכם בווידאו. אני אעשה אחר כך יוטיוב ואני אעשה לך... ברכות ליום הולדת? נו, תברכו. איפה ליאור? אצלה בחדר. ליאור בחדר שלה. מירי. אחר כך